Bicycle, I want to ride my אני סופר את כמות הרוכבים ואת המאפיינים שלהם, אם זה אישה, אם הם רוכבים על המדרכה, אם הם עם קסדה או בלי קסדה. הם באים מהשביל אופניים, אז הם פחות ממהרים נגיד, והם יהיו יותר לפי חוקי התנועה. חוץ מזה צריך שינויים גדולים כדי שזה יהיה קצת יותר שימושי, אבל כרגע זה המעטים והאמיצים. אם יהיה שיפור בתשתיות, אם קצת יתייחסו לתנועה הזו, היא בהחלט תעלה. אני פה משבע וחצי ועכשיו כמעט 9, זה כמעט שעה וחצי. בתקופות של עומס, כשיש הרבה מכוניות ומתי שיש גם הרבה אופניים, אז מאוד קשה לאופניים להשתלב בתנועה. זאת אומרת, רוב רוכבי האופניים נסעו על המדרכה בזמן העומס. צריך להגיד שיש הרבה רוכבי אופניים בירושלים. סקר מהתוצאות שלו לפי המודל שהשתמשנו בו, בערך 3,500 רוכבים בכל יום בירושלים, שזה כבר מסה משמעותית של אנשים שמשתמשים באופניים בתור כלי תחבורה. בערך 90% מהרוכבים היו גברים, היו יחסית מעט נשים, למרות שזה השתנה בין אזורים שונים בעיר. בערך 90% היו מעל גיל 18 לפי הערכה של הסוקרים. כמעט 60% מהרוכבים רכבו עם קסדה, קצת יותר מ-40% רכבו על המדרכה, שזה יותר מוגן ופחות חוקי. בעיקרון אמורים לרכוב על הכביש. תובנה העיקרית היא שגם מבחינת מה מגיע לאנשים האלה, שהם תושבי ירושלים, משלמי ארנונה, מגיע להם את הצרכים שלהם, גם מבחינת הצורך לעודד רכיבת אופניים. כל רוכב אופניים על הכביש זה בן אדם פחות באוטו. הנתונים בעצם מראים צורך משמעותי בהשקעה בתשתיות אופניים, גם החל מנתיבי אופניים, שזה הכי ברור, מופרדים מהכביש ומופרדים מהמדרכה, שמיועדים אך ורק לרוכבי אופניים, חניות אופניים נגישות בכל מקום שמגיעים לה ובטוחות, וכמובן תשתיות במקומות עבודה ומקומות מסחריים גדולים. קודם כל, שנקודת הפתיחה של ירושלים הייתה גרועה מאוד. ניכר היום שיש שינוי בתפיסה. צריך להגיד לזכות העירייה, לזכות גורמי התכנון היום בירושלים, שברור שיש שינוי, וברור גם שזה עדיין רחוק מלהיות מושלם. אני מצפה שאנשים יבחרו לרכוב על אופניים, לא מתוך אידיאולוגיה בכלל, תוך שיקולים פרקטיים לגמרי, כי זה יהיה להם מהיר הרבה יותר, אין בעיות חנייה, אין פקקים, זה ישפר את הכושר שלהם, הם ירגישו בריאים יותר וירגישו טוב יותר, זה יהיה זול משמעותית, אין מה להשוות. וכדי שזה יקרה, צריך להיות להם כיף ונוח לצאת לרכוב.